את זה היום. שבת שלום לכם ואחר הצהריים טובים. אנחנו נאלצים לקטוע את רצף השידורים הישיר בעקבות חשד לפיגוע דקירה בשער שכם. לפי הפרטים הראשונים שיש בידינו, יש פצוע קשה בזירה. יוסי אלי, כתבנו בבירה, מהם הפרטים הראשונים שיש בידיך בשלב זה? כן רוני, אנחנו מדברים על פיגוע דקירה שבוצע לפני כ-20 דקות. אנחנו מדברים במחבל שמגיע לשער שכם, המקום הכי מועד לפורענות באזור ירושלים, ומבחין באזרח חרדי, כמובן בחזות חרדית, חזות יהודית, ומתנפל עליו, דוקר אותו בצווארו, פוצע אותו באורך בינוני קשה, ואז לוחמי משמר הגבול שנמצאים במקום מצליחים לנטרל את המחבל שנפצע קשה. כוחות מד"א שמגיעים למקום מפנים את אותו האזרח לבית החולים שערי צדק, כאשר נעשים פעולות מצילות חיים כדי לייצב את מצבו. בשלב הזה הרבה מאוד כוחות משטרה נמצאים באזור שער שכם ובאזור העיר העתיקה כדי לסגור את השערים וכדי לבדוק האם היו סייענים וכיצד התבצע הפיגוע הזה. יוסי, אנחנו רואים פיגוע שני בתקופת זמן מאוד קצרה. אפשר להגיד כבר בשלב זה שאנחנו במתיחות הולכת וגוברת בירושלים ובכל האזור הזה. אנחנו במתיחות כבר בשבועיים האחרונים. מדובר בפיגוע שלישי שקורה בשבועיים האחרונים בירושלים. אנחנו זוכרים את הפיגוע שהתרחש לפני כשבועיים, זה הפיגוע הראשון, כאשר מחבל בן 16 בלבד נפל על שני לוחמי משמר הגבול, פצע אחד, את הלוחמת בינוני ואחד ולוחם נוסף באורח קל. בהמשך, ממש כמה ימים אחר כך, אנחנו מדברים על פיגוע שמתרחש, שאותו מחבל מורה בעיריית ירושלים, שלוקח נשק, ירי, נשק, כלי נשק חם, ונכנס לתוך סמטאות העיר העתיקה באזור השלשלת, מתחיל לראות לעבר אזרחים יהודים, ולמרבה הצער הורג אחד מהם. אנחנו רואים שמתרחשת כאן איזושהי מתיחות יחסית גדולה בירושלים, וכמובן שמפקד מחוז ירושלים לוקח את זה בחשבון ומבין שיש מתיחות מאוד גוברת, ואנחנו רואים שמפגעים פוטנציאליים, מפגעים יחידניים, כל פעם מנסים לעשות את האירועים הללו. כל פעם יש איזשהו מפגע ספונטני שפשוט לוקח את החוק לידיים ומנסה לבצע פיגוע. תודה רבה יוסי, נשלח אותך לאסוף עוד פרטים. מצטרף אלינו על קו הטלפון אור אלר, כתבנו הצבאי. אור, אנחנו רואים שוב פיגוע שלישי בירושלים, מה הם מערכות במערכת הביטחון בשלב זה שיש? טוב, אנחנו באמת רואים את אחד מאזורי החיכוך הכי משמעותיים, שער שכם, מזרח ירושלים, מקום שכזכור לנו ממנו התחילו גם האירועים שהתפתחו להיות מבצע שומר החומות לפני כחצי שנה, ובאמת פיגוע דקירה כאשר המחבל מזהה צעיר לבוש כחרדי, מזהה אותו כיהודי, מתנפל עליו, דוקר אותו דקירה אחת בצוואר, ואותו צעיר חרדי מפונה לבית חולים באורך בינוני עד קשה, ולוחמים של משמר הגבול ושוטרים יורים בו ומנטרלים את המחבל. עכשיו אנחנו גם רואים בתמונות שמגיעות משער שכם וגם מדווחים על כך שהתחילו שם תחילה של מהומות, תחילה של אירועים אלימים, כאשר בעקבות הירי במחבל אנחנו רואים התפרעויות אלימות שם. כוחות משטרה ומשמר הגבול משתמשים שם בעיקר בגז מדמיע בניסיון לפזר את ההתפרעויות, ובאמת יש כבר את האמירות של הפרמדיקים של מד"א שמספרים על כך שהם היו באזור שער שכם כאשר הם ראו צעיר חרדי כבן 20 בהכרה מלאה שסובל מפיצי דקירה בגופו. הוא קיבל טיפול רפואי מציל חיים מהיר בשטח, הוא עלה לנהל טיפול נמרץ, הוא פונה לבית חולים כאשר מצבו בינוני עד קשה. כרגע באמת המאמץ הוא לסיים את האירוע הזה. המחבל גם הוא נראה צעיר באופן יחסי, הוא ספג מספר כדורים
מלוחמי משמר הגבול שהיו שם בסמוך לזירת הפיגוע, לזירת הירי, נוטרל על הרצפה, כרגע מבדים שאין עליו מטען, ומן הסתם גם מצבו קשה. והנה אנחנו ממש יכולים לראות על המסך את רגעי הניטרול של המחבל. אור, אפשר בכלל למנוע פיגועים כאלה של מפגעים בודדים? תראה, אנחנו באמת למודי כל כך הרבה פיגועי דקירה באזור שער שכם, בעיקר החיכוך שם בין פלסטינים ליהודים הוא כזה של טווח של שנייה, שכאשר מפגע בודד, כמו שאתה מגדיר, בצדק, מחליט לשלוף סכין ולדקור, זה באמת כמעט עד בלתי אפשרי. באמת ראינו שהמשטרה ארגנה שם את כל המרחב של שער שכם באופן כזה שבאמת מאוד אמור להקל על ניטרול פיגועים. היא קודם כל נמצאת שם כל יום, כל היום, בכוחות מאוד גדולים, גם של משטרה וגם של משמר הגבול. גם יש שם ככה איזו עמדת משטרה מאוד מאוד משמעותית, מוקבעת, שמאפשרת לשלוט שם על כל המרחב. ובסופו של דבר, למרות מי יודע כמה עשרות פיגועים שהיו שם בחודשים ובשנים האחרונות בשער שכם, בסופו של דבר, כאשר מפגע בודד באמת שולף סכין, דוקר יהודי, חרדי, בטווח של שנייה, קשה מאוד עד בלתי אפשרי לסכל פיגוע כזה מבעוד מועד. ולכן האתגר הוא, אחרי שפיגוע כזה מתמשך, הוא כמובן לנטרל את המחבל, לפגוע בו ולסיים את האירוע הזה לפני שהמחבל ידקור שוב. וזה מה שקורה שם. כרגע אנחנו עדיין מדווחים על הפרות סדר והתפרעויות של פלסטינים בשער שכם בעקבות הפיגוע, בעקבות הירי במחבל, ואנחנו מבינים שבאמת כוחות המשטרה ומשמר הגבול פועלים שם כדי להחזיר את הסדר לאזור שער שכם, עם אמצעים לפיזור הפגנות, עם הרבה שימוש בגז מדמיע, בניסיון באמת לפזר בעיקר צעירים פלסטינים שהגיעו למקום בעקבות הפיגוע. זה באמת שניות. תודה רבה אור, נחזור על הפרטים. חשד לפיגוע דקירה בשער שכם בירושלים, ככל הנראה מדובר כרגע במצב בינוני, בפצוע אחד במצב בינוני עד קשה. המחבל מנוטרל, אתם יכולים לראות כל עת על המסך את התמונות משער שכם. מצטרף אלינו כתבנו לענייני ערבים חזי סימנטוב. חזי, אנחנו רואים ממש עליית מדרגה בשבועות האחרונים, האם יש איזשהו מניע מסוים להסלמה הזאת? צריך לומר, רוני, שמדבר פה בתולדה ישירה של ההסתה הפרועה של חמאס והגורמים הקיצוניים ברשות הפלסטינית, ג'יהאד איסלאמי ואחרים, כל הגורמים האלה שמסיתים בצורה פרועה גם ברשות הפרטיות, פייסבוק, טוויטר, הטלוויזיה של חמאס וכולי ואחרים, שהם פשוט קוראים לצעירים פלסטינים, במיוחד בירושלים, לבוא ולבצע פיגועים, פיגועי בודדים, לקחת יוזמה, סכין או נשק או מה שיש להם, ולבוא ולהרוג יהודים. אנחנו רואים פה בשער שכם את אותו דבר של אותו מפגע שבא ככל הנראה על דעת עצמו, לקח סכין, ראה צעיר חרדי ודקר אותו במטרה להרוג אותו. כאשר הכוחות נטרלו אותו, הייתה פה פעולה מהירה, ואתה רואה ששער שכם, דווקא שער שכם, אותו אזור במזרח ירושלים, שאמור לבוא ולהדליק את השטח. ומה שאנחנו רואים עכשיו זה בדיוק מה שחמאס ואחרים רוצים. יש פה התפתחות של הפרות סדר, מהומות באזור, באזור שפיגוע, באזור שער שכם, והחשש הגדול הוא שזה יגלוש למקומות נוספים, וחקיינים שיבואו וננסה לבצע פיגוע, בדיוק כמו הפיגוע הזה שהיה לפני זמן קצר בשער שכם בירושלים. צריך לומר שאין התראות על כוונה של צעיר שמחליט לבד לעשות פיגוע, ולכן קשה מאוד עד בלתי אפשרי לכוחות הביטחון לבוא ולסכל פיגוע כזה, או כוונה של צעיר או ממזרח ירושלים או מהשטחים לבוא ולדקור על יוזמה של דעת עצמו בלי להתקן אף אחד, בלי לומר לאף אחד, ולכן זה קשה לסכל את העניין הזה. ההמון המוסת במזרח ירושלים לאחר תפילות יום שישי, וההמון הזה ששומע את ההסתות של חמאס ואחרים גם כרגע, בעוד אנחנו מדברים רוני, יש עכשיו ברשות חברתיות הפלסטיניות, גם בטלגרם, גם בפייסבוק ואחרים, עוד קריאות לבוא ולהגיע למקום הפיגוע, וגם קריאות של חמאס ושל תומכי חמאס ברשות הפלסטינית לבוא ולבצע עוד פיגועים נגד יהודים. הדבר הזה הוא הניסיון של חמאס להבהיר את השטח על רקע
צריך לזכור, אותו סיכול מוצלח מאוד של כוחות הביטחון למזמן, כאשר 50 מחבלים של חמאס נעצרו בחבל יהודה בשומרון, כאשר כוונתם הייתה לבוא ולבצע פיגועים גם בירושלים, גם בתוך ישראל וגם בשטחים, ונעצרו איתם גם נשקים, גם כספים וגם 4 חגורות נפץ, כך שהמאומות האלה שמתפתחות הן אלו שמשרתות את חמאס, שרוצה שזה יגלוש גם למקומות נוספים בירושלים ובשטחים וגם במוקדי החיכוך. כרגע זהותו של המחבל אינה ידועה. המחבל עצמו נראה, כמו שאמר אוהלר צעיר, אבל קשה עדיין לקבוע את זהותו ומאיכן הוא נמצא, האם מהשטחים או ממזרח ירושלים. חזי, נהוג שארגוני הטרור לוקחים באיזשהו שלב מסוים אחריות על הפיגוע הזה? לא, בדרך כלל בפיגועים מסוג זה אין נטילת אחריות. זהותו של מחבל, אם וכאשר תתבהר, תהיה זהות של מחבל ללא מישהו שלוקח עליו אחריות, כלומר אין פה איזשהו מישהו ששילח אותו, כמו שבאינטיפאדה השנייה, שהיה אדם ששילח מחבל לבצע פיגוע, אימן אותו ואמר לו מה לעשות, אלא פה זה פשוט תולדה של הסתה פרועה, של קריאות מפורשות של חמאס ואחרים, הרשות הפלסטינית וגם במזרח ירושלים, שפשוט קוראים לבוא לצעירים פלסטינים, לבוא ומה שנקרא, מה שהם מכנים, לקחת יוזמה, לקחת סכין או נשק, ולבוא ולפגוע בישראלים, ביהודים, בחיילים, בכוחות הביטחון. זה העניין. ספק אם תהיה פה לקיחת אחריות של חמאס או של מישהו אחר. תמיד מחבל, לפעמים הוא יכול להיות פעיל חמאס, אבל לא שמישהו שלח אותו, לכן צריך להמתין ולראות מי זה אותו בן אדם, מאיכן הוא הגיע, אם הוא הגיע מהשטחים או מזרח ירושלים, ומה זהותו של המחבל. חזי סימן טוב, תודה רבה. אור אלר, אנחנו נמצאים משהו כמו 20 דקות לאחר הפיגוע הזה. תוכל לעשות לנו סדר בפרטים שיש לך כרגע. טוב, פיגוע דקירה, כאשר באמת בערך לפני קצת יותר מחצי שעה, מחבל פלסטיני צעיר, אני אומר בזהירות על פי התמונות, נראה אולי אפילו פחות מ-20, מאתר צעיר יהודי חרדי, מואבחים בו לבוש כחרדי באזור שער שכם, מחוץ לשער שכם, ומסתער עליו עם סכין, מטווח קצר, דוקר אותו להבנתנו דקירה אחת בצוואר, ולאחר מכן אותו צעיר חרדי נפצע באורח בינוני עד קשה. פרמדיקים של מד"א מעניקים לו מיידית טיפול מציל חיים. אנחנו רואים אותו גם בחלק מהתמונות כאשר הוא מתהלך על רגליו, ובאמת מצבו יציב, הוא מפונה לבית חולים בירושלים, ולוחמים של משמר הגבול שנמצאים שם יורים במחבל מספר כדורים, מנטרלים אותו ומסיימים את האירוע. אנחנו מבינים שמי שחתרה שם למגע היא שוטרת, לוחמת, להבנתי לוחמת של משמר הגבול, שירתה במחבל מספר כדורים ונטרלה אותו. אנחנו רואים אותו ככה שם שוכב על הרצפה מחוץ לשער שכם, כאשר באמת לוחמים של משמר הגבול ושוטרים מבודדים את הזירה, רוצים לוודא שאין עליו מטען, סוגרים את כל האזור, ובמקביל לפינוי של אותו חרדי לבית חולים בירושלים מתפתחות מאומות אלימות באזור שער שכם, כאשר הכוחות מפזרים או מנסים לפזר את ההתפרעויות באמצעות אמצעים לפיזור הפגנות, בעיקר גז מדמיע, מתוך רצון באמת לסיים את האירוע, לסיים את הפיגוע ולנסות להחזיר את שער שכם לשגרה, גם אם מתוחה. אור, ספר לנו בבקשה איזה אמצעים יש בכלל לכוחות הביטחון להילחם במפגעים הבודדים האלה. תראה, בזמן אינתיפאדת הבודדים, אבא תלקוץ, התפרצות ירושלים, כפי שכינינו אותה בחגים של 2015-2016, גם שב"כ, גם צה"ל, באמת הצליחו באופן מרשים לעצור גל של 5 ו-6 פיגועי בודדים ביום, גם באמצעות מודיעין, גם באמצעות הרבה נוכחות בשטח, גם באמצעות פיתוח של אמצעים מודיעינים שיכולים לחזות או להעריך
האם מפגע מסוים יהפוך למפגע בודד. אנחנו לא נמצאים שם מבחינת, גם אם אנחנו רואים צבר אירועים בשער שכם, כמובן שאנחנו לא נמצאים בתקופה ההיא, השחורה ההיא. לכן אתה באמת רואה ששער שכם הופך להיות מוקד לחיכוך ולפיגועי בודדים, ניצולי הזדמנויות ודברים שבאמת מאוד מאוד מורכב ללקוחות הביטחון לסכל מבעוד מועד. לכן בעיקר עובדים עם נוכחות מאוד מסיבית בשער שכם של לוחמים של מג"ב ושוטרים של משטרת ירושלים. אבל אתה רואה שהחיכוך שם בין יהודים לבין פלסטינים הוא חיכוך כזה שבאמת בתוך שנייה או שניות בודדות אפשר להגיע שם למצב של פיגוע. תודה רבה אור, ובדיוק עם החיכוך הזה יוסי אלי כתבנו בבירה כבר נמצא בשטח בזירת האירוע. יוסי, אנחנו מבינים שישנם כבר התפרויות באזור ויש ממש התחממות. כן, זה נרגע, זה היה קצת לאחר, זמן קצר לאחר האירוע, היו כאן קצת שימוש באמצעים לפיזור הפגנות של המשטרה, וזה באורך טבעי, באופן טבעי זה תמיד ככה בשער שם, זמן קצר לאחר פיגועים. אני רק אחזור על הפרטים וגם קצת אנסה לתאר את הזירה. אנחנו מדברים על אירוע שמתרחש לא בתוך שער שכם אלא סמוך לשער שם, באזור הכיכר שסמוכה לאזור הפורעני. בשלב מסוים מגיע אותו מחבל שמזהה את החרדי, צעיר יהודי שלבוש בבגדים חרדים, הוא פשוט מתנפל עליו, דוקר אותו בצווארו, פוצע אותו בינוני עד קשה. כוחות מד"א שמגיעים לכאן מפנים אותו לבית החולים שערי צדק. במקביל אנשי מג"ב, לוחמי משמר הגבול שנמצאים במקום, שניים במספר, מזהים את האירוע, מנטרלים את המחבל שמנסה לדקור גם את הלוחמים, את לוחמי משמר הגבול, אבל לא מצליח, בעיקר בזכות אותה חתירה למגע שהצליחו הלוחמים לעשות. כאן באזור שער שכם אנחנו יכולים לראות עדיין את הסימנים, סימני הדם גם של אותו החרדי, וכמובן גם גופתו של המחבל נמצאת כאן. אנשי המשטרה נמצאים במקום כדי לבדוק מה בדיוק התרחש כאן, ובודקים את כל האירוע הזה כדי לתחקר אותו ולהביא את הפרטים המדויקים גם לפתחו של מפקד המחוז. תודה רבה יוסי, אנחנו נחזור אליך כתבנו אור אלר. אור, האם אנחנו יכולים להגיד עוד דברים על מה שהתרחש שם כרגע? זה נראה באמת כפיגוע של מפגע בודד, שבאמת ניצל הזדמנות שם אל מול החרדי שהוא כנראה עקב אחריו, דקר אותו דקירה, להבנתי דקירה אחת בצבא, אולי היו שם באמת כמה דקירות. ואם באמת אנחנו רואים שלא הצליחו לסכל מבעוד מועד פיגוע כזה של מה שנקרא מפגע בודד, לפחות באמת אפשר להתנחם בכך שהתגובה המהירה של השוטרים, באמת ראינו את התגובה המהירה של שוטרת, של לוחמים, ובאמת ניטרול מהיר של המחבל שספג מספר כדורים, להבנתי הוא פצוע לכל הפחות קשה, ייתכן שגם מת מפצעיו. והנה בזמן שאתה מדבר אנחנו ממש יכולים לראות תמונות בשידור חי מזירת הפיגוע הזה. אנחנו רואים כוחות משטרה וכוחות מז"פ מטפלים בזירה, איכן שנוטרל המחבל ואיכן שהוא פגע בפצוע שכרגע נמצא במצב בינוני עד קשה והוא עבר לבית החולים. אור, בחזרה אליך. כן, אתה רואה את אנשי המעבדה לזיהוי פלילי, עושים את עבודתם, מצלמים את הזירה, אוספים ממצאים. לא מדובר כאן כן על פיגוע מורכב במיוחד. אתה רואה שזה האזור שמחוץ לשער שכם, אזור שבאמת יש בו חיכוך מתמיד בין יהודים ופלסטינים שמעורבבים זה בזה, מאוד מאוד מורכב לסכל פיגועי בודדים מבעוד מועד, פיגועי סכינאים כאלה. אתה רואה באמת שכל האזור נחסם,
הוא מגודר. עכשיו מגיעים גם המפקדים ממשטרת ירושלים, שומעים סקירות על מה שקרה פה, ובאמת בניסיון להחזיר את שער שכם לאיזשהו שקט בערב הזה. בכל זאת אנחנו ראינו שלושה פיגועים בתקופה האחרונה. האם היה איזשהו תגבור כוחות בתקופה הזאת? אני אומר לך, במצב שבו שער שכם נמצא, אין מה לתגבר אותו עוד בשגרה. אתה ראית פה באמת רצף של שלושה פיגועים במזרח ירושלים בשבועות האחרונים, שקשה לדבר על קשר ביניהם. אתה ראית באמת שכל הפיגועים היו מה שנקרא פיגועי בודדים, פיגועים שבאמת פועלים בהם פלסטינים, ללא קשר, ללא איזשהו באמת נאמר הכוונה מלמעלה, או איזושהי תוכנית גדולה, או איזשהו פיקוד גדול, אלא באמת ניצולי הזדמנויות, ובאמת על סמך נאמר החיכוך המאוד קרוב במזרח ירושלים, בעיר העתיקה, בשער שכם, בין יהודים לפלסטינים, שבאמת מאוד מאוד מקל על מפגעים בודדים לבוא ולדקור ולבצע פיגועים. ובאמת אתה רואה הרבה מאוד כוחות משטרה בשלב הזה מחוץ לשער שכם. כל האזור שם אתה רואה סגור, מגודר. אני מחכה באמת להבין האם באמת אכן המחבל מת מפצעיו. אין לנו על כך דיווח רשמי, אבל אין לנו גם דיווח על כך שהוא פונה לבית חולים. אז באמת ככל הנראה הוא באמת מת מפצעיו, אבל נחכה באמת לדיווח הרשמי. ולהבנתי מה שקרה שם הוא שאחרי שהמחבל דקר את אותו חרדי בן 20 ופצע אותו באורח בינוני עד קשה, הוא גם ניסה להתנפל על לוחם של משמר הגבול שהיה בסמוך, ואז באמת אז הוא באמת נורא ונוטרל. זאת אומרת, אתה רואה שהתגובה של השוטרים והלוחמים של מג"ב מנעו כאן באמת אירוע יותר חמור, כי אותו מחבל לאחר שדקר את החרדי התכוון להמשיך ולדקור ולחפש עוד קורבנות. ואכן אני מבין שהחרדי הגיע כבר לבית החולים שערי צדק בירושלים, מצבו בינוני עד קשה, הוא מתחיל לקבל באמת המשך טיפול לאחר הטיפול הראשוני שהעניקו לו הפרמדיקים, ואכן להבנתנו המחבל נורה למוות בידי הלוחמים והוא מת בזירה, מה שבאמת אנחנו גם רואים בצילומים שהוא ספג לא מעט יריות לאחר בירי הניטרול של לוחמי מג"ב והשוטרים. לכן אני אומר, גם אם באמת הפיגוע לא סוכל, לפחות הלוחמים והשוטרים מנעו בתגובה המהירה שלהם אירוע יותר חמור, כי המחבל להבנתנו רצה או ניסה לאחר הדקירה של החרדי, הקורבן שלו, להמשיך ולדקור. אז אתה מבין שבאמת התגובה המהירה תקלה כאן פיגוע יותר חמור עם יותר נפגעים. זה פיזור ההתפרויות שהיו קודם לכן בשער שכם. כמו שאנחנו מבינים, ההתפרויות הסתיימו, המתפרים פוזרו. ראינו קודם לכן את הצילום בשידור ישיר מהמצלמה בזירה, שבאמת מראה לנו שהשקט חזר לזירה, הזירה מגודרת. תודה רבה אור. בשלב זה אנחנו רוצים ישירות לפנות לדובר מד"א, זקי אלר, שנמצא איתנו על הקו. זקי, תספר לנו קצת על אופי הפציעה ומה מצבו של הפצוע. כן, הפצוע היה בהכרה מלאה. הוא סובל ממספר פצעי דקירה בפלג גופו העליון. החופשים, שם הפרמדיק שלנו ממש חלף במקום בזמן שהיה אירוע. הוא ראה את הפצוע רץ לכיוון שלו. הוא העניק לו טיפול רפואי ראשוני במקום, עצר לו את הדימומים, ובמקביל הגיע גם לנהל הטיפול נמרץ שלנו שפינתה אותו לבית החולים שערי צדק, כשהוא בהכרה ובמצב בינוני עד קשה. וכרגע הוא כבר מקבל טיפול בבית החולים. תודה רבה, זקי. ואנחנו רוצים ישירות לעבור לכתבנו בבירה, יוסי אלי, שנמצא ממש בשידור חי איתנו. יוסי, ת,
תתאר לנו מה שקורה עכשיו בשטח. כן, אתה יכול לראות, רוני, שהשטח כרגע רגוע. לפני זמן קצר היו כאן קצת עימותים והפרות סדר. אני אנסה לתאר לך מה התרחש באזור הזה. אנחנו מדברים על פיגוע שמתרחש ממש כ-20 מטר מאחוריי, כאשר אותו המחבל מזהה, את החרדי, הבחור החרדי שעובר במקום, מתנפל בו, דוקר אותו בצווארו, ואז אותו הצעיר מגיע לכאן, איפה שאני נמצא. אנחנו ננסה להזיז את המצלמה לאזור שבו הוא בעצם ביקש עזרה מהתושבים שנמצאים במקום. הוא ממש כאילו טופל באזור הזה, באזור שבו אני נמצא. אפשר לראות עדיין את כתמי הדם של אותו הצעיר שטופל במקום הזה. לכאן מגיעים לוחמי משמר הגבול באזור שבו כרגע שוכבת גופתו של המחבל, ובעצם מנטרלים את אותו המחבל שמנסה לדקור את לוחמי משמר הגבול. הלוחמים, בזכות החתירה למגע, מצליחים לחסל, לנטרל את המחבל ולהביא להקפאת מצב של האירוע הזה. ובכל מקרה, אותו הצעיר מפונה לבית החולים במצב בינוני עד קשה, כאשר אנשי מד"א מנסים לייצב את מצבו ולהביא לעיצוב מצבו, להציל את חייו. ואנחנו רואים, רוני, שמדובר בזמנים לא שקטים באזור ירושלים. בשבועיים האחרונים שני פיגועים, כמו שאמרנו, וגם כאן באזור שער שכם מתיחות הולכת וגוברת. אתה יכול לראות שכוחות המשטרה סגרו את האזור הזה כדי להביא להקפאת מצב, כדי שלא יתפתחו עימותים והפרות סדר נוספים באזור הזה, וכמובן שאנחנו נמשיך לעדכן במקום. תודה רבה, יוסי, מזירת הפיגוע. עד כאן המבזק שלנו. אנחנו נמשיך לעדכן בכל שעה בעת הצורך. בשעה 6, המטה המרכזי עם איילה חסון, ב-8, מהדורת השבת עם מילה כוח, עם כל העדכונים על הפיגוע הזה שהתרחש בירושלים. עד אז, המשך צפייה מהנה, וערב טוב.